מיינדסקייפר היא פלטפורמה טיפולית משחקית לפיתוח מיומנויות ויסות וחוסן בילדים בגיל בית ספר יסודי. הילד נכנס לעולם המשחקי ומשחק במשחק מסוג ראנר מהסגנון שהוא מכיר, וזה מגביר את האינגייג'מנט. במהלך המשחק, מיילו, הרובוט המלווה שלנו, משגר אותו למיני משחקוני CBT לפי עקרונות הטיפול ההתנהגותי קוגניטיבי, תרגולי מיינדפולנס. איזה צבע הכי מתאים לרגש הזה שיש עכשיו? הם פחדו. סימולציות ותרגולים נוספים שעוזרים להבין את הקשר בין מחשבה, רגש והתנהגות. יצירת תמונה של המקום הבטוח באמצעות AI. הייחודיות בפלטפורמה כוללת את מחולל הסימולציות. באמצעותו ניתן לבנות אירועים מחיי היומיום, אירועים שהתרחשו והותירו רגשות חזקים, או אירועים עתידיים. הנחיה מודרכת מאפשרת לאבד את האירועים ולמצוא תגובות אדפטיביות יותר. בנוסף לאפליקציה המשחקית, ישנו דשבורד שמאפשר לקבל נתונים, לעקוב אחר ההתקדמות ולבחור משימות. מטפלים בילדים והורים, הצטרפו אלינו עוד היום.